כתוב בפרשת שופטים, מוריי ורבותיי, פסוק שיש בו הרבה הרבה מוסר. כתוב בפסוק, כי השוחד יעבר עיני חכמים. ידוע הדבר שאנחנו חיים באלמא דשיקרא, עולם של שקר. אתה רואה הרבה אנשים אחרי מרות של כסף וזהב וקונים ובונים ואוטו ועוד בית ועוד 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 ועוד, ואדם לעולם הבא אפילו את הגרביים המלוכלכות שלו לא לוקח איתו לעולם הבא. השוחד באמת באמת אומרת התורה הקדושה שמעבר את העיניים של החכמים. יש לזה הרבה פירושים מה זה מעבר, אבל אחד מהפירושים הפשטנים שבאמת בן אדם נהיה עיוור על זה שהוא לוקח שוחד, הוא הולך עכשיו איתה עכשיו את המשפט בשביל מישהו אחר, אפילו שהוא לא צודק, כי הוא קיבל עכשיו כסף, וצריך מאוד מאוד להיזהר בזה. יש מעשה, יש רב קדוש, קוראים לו רבי חיים קפוסי. הוא היה הרב של היהודים במצרים. היה קודש קודשים, היה בעל מידות טובות, בעל ענווה, היה לומד תורה, היה ממש מזכה את הרבים. ולקראת סוף ימיו, העיניים שלו כבר החלו ככה לחלוש, ולאט לאט התחיל לאבד את החוש ראייה שלו עד שנהיה עיוור לחלוטין. עכשיו מה קרה בעיר? התחילו כולם לרנן אחריו, כולם התחילו להגיד, נו מה אמרתי לכם, הוא בטח לקח כסף מאנשים, בטח הוא עשה כל מיני דברים, לקח שוחד, וזה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, מידה כנגד מידה, עונש. עכשיו כולם התחילו לדבר עליו ולדבר עליו, והוא כבר בוודאי שהיה צדיק יסוד עולם שהוא לא נגע בכסף. מה עשה? ראה שכולם מתחילים לרנן אחריו, אסף את כולם, לאן? לבית הכנסת, אחת מהשבתות. עמד על הבמה ואמר, מוריי ורבותיי, תדעו לכם, מאוד כואב לי שאנשים הולכים ורננים ואומרים את מה שאומרים עליי. אבל אני אומר לכם שלעולם לא לקחתי לא שוחד, לא מהבן אדם הזה ולא מהבן אדם הזה, וכל מה שפסקתי היה אך ורק על פי פסקי התורה. חד ושלום, לא נגעתי לא בכסף ולא בשום דבר אחר. עכשיו, אותו רב ככה התחיל לדבר ולדבר ולדבר, ואז אמר, אני אראה לכם גם שאני צודק. תדעו לכם, אני עכשיו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אמת הדבר, אם באמת עכשיו, חד ושלום, לקחתי את השוחד, יקמתו עצמותיי בזה ולא אוכל לרדת מהבמה. ימות בתוך שנייה אחת. אבל אם לא, אם אני חף מפשע ריבונו של עולם, תעשה איתי נס, ויהי רצון שתפתח לי את העיניים, שאני אראה פה את כולם. באותו רגע, הקדוש ברוך הוא עשה נס מעל הטבע, פקח לאותו רב את העיניים, ואותו רב התחיל להצביע על כל בן אדם ובן אדם. לך קוראים ראובן, לך קוראים שמעון, אתה יעקב, אתה אברהם, והחל אחד אחד בקהל. כל הקהל ישר קיבלו ככה חרדה, היו ככה בהמה, ישר באו אליו, נשקו לו את היד, ביקשו ממנו סליחה, מכילה, ואז כולם ראו את הקדושה של אותו רב. באותו רגע הם באו אליו, אמרו לו, הרב סליחה, בבקשה תמחה לי, תסלח לי. הוא אמר, אני מוחה לכם, אני סולח לכם, כי הקדוש ברוך הוא זנו מפרנס. תדעו לכם, לעולם נגעתי לא בכסף ולא בשום דבר. ומאז באותו יום נקרא השם של רבי חיים קפוסי בשם בעל הנס, ובחתימת יד שלו, בחותמת שהוא החותם, היה חותם השם ניסי חיים קפוסי. לכן כמה צריך לדעת, מוריי ורבותיי, לא לרנן על אף אחד, לעולם לא להוציא לעז על אף אחד. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. גם אם ראית שאדם עשה איזה משהו, תאמינו לי שהקדוש ברוך הוא רואה כל בריאה וכל בריאה מה הוא עושה. אנחנו תמיד ננסה לשפוט לכף זכות, ושכל מה שנעשה נשכיל ונצליח.